חברת SQ-Link הינה בית תוכנה המעסיק כ-700 מומחים בכלל תחומי המחשוב. במהלך 17 שנות קיומה הציגה החברה נתוני צמיחה מרשימים. בראש החברה עומד תמיר גורן. שמי תמיר גורן, בן 49, עוסק בעולם המחשוב כמה עשרות שנים כבר. למעשה התחלתי את ההיכרות שלי עם עולם התוכנה בגיל 14, הייתי המגמה השנייה בארץ שלמדה מחשבים בתיכון. המשכתי לאחר מכן בממר"ם, 6 שנים כתוכניתן, עבדתי במספר תפקידי מכירות כשכיר. את SQ-Link הקמתי באוקטובר 94, עוד בהיותי שכיר הייתי איש מכירות באיזושהי חברה. הצלחתי, למרות שלא הייתה לי חברה עדיין, לקבל איזשהו פרויקט פיתוח. ואני זוכר שחיכיתי יומיים אחרי שקיבלתי צ'ק מקדמה, לראות שהצ'ק לא חוזר. ורק אז היה לי אומץ להודיע שאני מתפטר ואני מקים את החברה. וזהו, ומאז מה שנקרא השאר זה היסטוריה. תהליך ההתפתחות והצמיחה כלל ביצוע מספר רכישות, ביניהם של חברת דאטה-סק. שמי מירב ורד, אני המנכ"לית של חברת דאטה-סק. אנחנו קיימים כבר משנת 2000 ומספקים שירותי אבטחת מידע בכל סל השירותים, לרבות כמה שירותים מעניינים וייחודיים לנו. אנחנו פועלים ב3 תחומים. תחום אחד שעוסק ברגולציות ובחוקים, תחום שני שעוסק בטכנולוגיות, והתחום השלישי שעוסק במתודולוגיות אבטחת מידע וכל מה שנגזר מהם. אנחנו למעשה מספקים שירותים לקשת רחבה של לקוחות מובילים בארץ וכן לממשלות בעולם כולו. רכישה נוספת הייתה של חברת קסור, תוך התמקדות בפעילות ה-IDM, שהיא ניהול זהויות. שמי עמי ארטל ואני סמנכ"ל המכירות של קבוצת SQ-Link. אני אחראי על תחום אבטחת המידע, על חטיבת המוצרים והפרויקטים. אנחנו מתמקדים בשני תחומים חמים בתחום של אבטחת מידע. הראשון הוא תחום IDM, בעברית זה נקרא ניהול זהויות. זה תחום שאנחנו מובילים בו את השוק הישראלי עם לקוחות כמו טבע, הוט, חברת חשמל ואחרים. התחום השני הוא קשת של מוצרים ייחודיים שמאפשרים מעקב אחרי ניסיונות גישה למסדי הנתונים וגם מעקב אחרי משתמשים. הערך המוסף שלנו הם בעצם קבוצת אנשי המקצוע של החברה. זו קבוצה של מקצוענים, בעלי הסמכות בלעדיות, בוגרי ממר"ם, מודיעין, ממיטב אנשי המקצוע בתחום. מערך הגיוס, ההדרכה וה-HR בחברתנו נתמך במערכת תוכנה מתוחכמת של ניהול הגיוס, אשר פותחה על ידי מחלקת הפיתוח של SQ-Link. מערכת ייחודית זו מאפשרת לנו לתת מענה מהיר ומדויק ללקוחות, מועמדים ועובדים כאחד. נפגשתי עם SQ-Link בסוף 2008. חיפשנו מועמדת למוקד התמיכה שלנו. להפתעתנו, קיבלנו חברה אשר נותנת לנו מענה שלם לכל בעיות כוח האדם במוקד התמיכה וחלק מהמתכנתים שלנו. שלב האיתור היה מעולה, התמיכה בכוח אדם הייתה מצוינת, ואנחנו רק מצפים להמשך עבודה פורה ומהנה ביחד. הקשר עם SQ-Link מתאפיין בעבודה באמת פרטנית, קשר אישי וחם בין הגורמים השונים והמוכוונות למצוא פתרון לכל בעיה שצצה בכל נקודת זמן. אני מאמינה מאוד גדולה בקשר האישי מול הלקוח. אני חושבת שזה עושה נכון לנו ומשרת נאמנה את הלקוח שלנו. אנחנו יודעים לקבל את המשרות הפשוטות והרגילות ומתייחסים אליהן ממש בכובד ראש, כאילו הייתה זו המשרה היחידה בחברה. וגם לקחת משרות מורכבות, שונות, אחרות, פרויקטים מאוד גדולים, לשבת מול הלקוח, להבין את הצרכים האמיתיים שלו, ולבוא לכאן ולרתום את כל החברה לטובת ההצלחה. לאחר מעל 16 שנות פעילות וביצוע פרויקטים בכל תחומי התוכנה והחומרה, SQ-Link מתהדרת במחלקת משאבי אנוש מקצועית המונה 45 מומחים בתחום של גיוס, הדרכה, תכנון וקידום קריירה, רווחה ומשאבי אנוש. חשוב להבין שרוב העובדים שלנו מספקים שירותים מקצועיים באתרי לקוח שונים ומגוונים. בדיוק מהסיבה הזאת חשוב לנו לשמור איתם על קשר רצוף והדוק ולתת להם תחושה אמיתית של בית וקרבה. המערך שלנו בנוי כך שיהיו מספיק אנשי מקצוע כדי לתת להם את המענה. אנחנו מלווים את העובד לאורך כל חיי הקריירה שלו, במעבר בין פרויקטים ולקוחות שונים, בהסבה לתחומים והתפתחות אישית, מקצועית, וכמובן גם בחיים האישיים שלו. זאת הסיבה גם שאנחנו נהנים מאחוזי הסביבה ממש נמוכים. אוהבים, מחבקים את כל אחד ואחת מהעובדים שלנו.
אני ויקה, עובדת באסקיולינק 12 שנה, ותמיד ידעתי שיש לי בית ויש לי לאן לפנות. כמה חברות שלא עברתי, אני יודעת שאני שייכת לאסקיולינק, זה כמו משפחה. אני יודע שהם תמיד מאחוריי, בכל מצוקה, הם תמיד עזרו לי, תמיד היו שם בשבילי, בכל בעיה, בכל בקשה. ואני מאוד שמח שאני יכול להיות חלק מהחברה הזאת, ואני מקווה להמשיך איתם עוד הרבה שנים. כחלק מהתרבות הארגונית שמה חברת אסקיולינק דגש ותשומת לב רבה לנושאי בריאות ותזונה נכונה. כחלק מהמודעות לשמירה על כדור הארץ, מקפידים בחברה מאוד על מחזור, שימוש בחומרים ידידותיים לסביבה, חיסכון באנרגיה והטמעת הגישה הירוקה אצל כלל העובדים. רציתי לתת כאן סביבה מאוד מיוחדת וערך מוסף אמיתי לעובדים. הקמנו כאן בר מיצים אורגני, שאפשר לקבל פה פירות ומיצים ושייקים זכותים על המקום בכל רגע. יש לנו כאן ארוחות צהריים, צמחוניות, אורגניות שמוגשות כאן כל יום. האתגר האמיתי שלנו להמשיך להיות באמת חברה משפחתית, שכל עובד ועובד, כשהוא משוחח עם החברים שלו בסלון ביום שישי בערב, הוא אומר להם, אסקיולינק זה המקום שאתם רוצים ללכת אליו. וזה אתגר הרבה יותר קשה מאשר לצמוח. בינתיים אנחנו עומדים בו, ונעשה הכל כדי להמשיך לעמוד בו.